רמב״ם בהלכות חנוכה בתחילת פרק ד', אומר כמה נרות מדליק בחנוכה, מצווה שיהיה בכל בית ובית מדליק. כלומר, נראה מהלשון הזאת של הרמב״ם שבאמת יש חובה שהבית יהיה מדליק את הנרות. צריך להוסיף פה הסתייגות מסוימת, דיברנו על זה בפסחים, בברכת המצוות, הרמב״ם בהלכות ברכות, שם כשאומר את הדינים של ברכת המצוות, מחלק בין סוגי מצוות שהם חובה גמורה, כמו תפילין, סוכה, שאותם יש חובה לאדם לרדוף אחרי קיומן, לבין מצוות שהם לא חובה גמורה, אלא אם יש לאדם דרך התמצי, אז הוא צריך לקיימן, כמו שיש לו בית, צריך לשים מעקה, צריך לשים מזוזה. וממשיך שם הרמב״ם בהלכה שאחרי זה, וכן גם במצוות מדברי סופרים, שיש מצוות שהן חובה גמורה, אומר נרות שבת, נרות חנוכה וקריאת מגילה. אז הנה מבואר בדברי הרמב״ם שהוא בא ואומר, זה לא סתם כמו מעקה, כמו מזוזה, שיש לך בית, אז תדליק נרות. לא, אלא אתה מחויב להדליק נרות בבית. מבואר בדברי הרמב״ם, אנחנו ניגע בנקודה הזאת יותר אולי בהמשך, אבל מבואר בדברי הרמב״ם שאני בא ואומר שיש חובה גמורה על כל אדם להדליק נרות בבית, או בעצם אולי הנקודה יותר מוצאת, יש חובה לאדם להגיע למצב כזה שביתו מדליק נרות. זה לא כמו מצב של מעקב, זה הגדרה יותר מדויקת. לא כמו מצב של מעקב, זה שבא ואומר, אין חובה לאדם להגיע למצב שיש לו בית, ומילא בונה בביתו מעקב, ושם מזוזה בביתו. אלא כאן יש חובה על אדם להגיע למצב כזה שבו יש לו בית. זה מכאן כנראה המקור, לכך שאפשר גם לאסוף צדקה בשביל לקנות דירה. לפני החתונה. טוב, אבל על כל פנים, אז רואים שגם אחרי הנקודה הזאת בדברי הרמב״ם, שעיקר מצוותו, מצוות נר חנוכה, עיקר המצווה היא מצווה על הבית, מצווה שהבית ידליק נרות. יש לדבר הזה גם נפקמינות בהלכה, גם לגבי באמת באופן שבו יוצאים מדי חובה. כלומר, כתוב להלכה, שאם קטן מדליק את החנוכיה, יש חנוכיה אחת בבית, וקטן מדליק את החנוכיה, כאן יש מלא מקום. אם קטן מדליק את החנוכיה, אז לא יוצאים ידי חובה. אבל מבואר בהלכה שהסיבה, שכך הביא המשנה ברורה, וכבר כתבו הפוסקים לפניו, הסיבה של מה אומר שלא יוצאים ידי חובה, כי הקטן אינו בר חיובה. מה? לא מפריע להם זה שאני בא ואומר שקטן לא בר שליחות. במילא אני בא ואומר, אז הוא לא מוציא אותי בעשייה שלו ידי חובה. בדרך כלל, במקום שבו אני בא ואומר, אני מצווה לעשות מעשה מסוים, ובמילא, כיוון שאני מצווה לעשות מעשה מסוים, אז גם אם אני עושה את זה על ידי שליח, אז זה מועיל, זה מועיל. כי אני בא ואומר, כי העשייה של השליח מיוחסת אליי, וזה מועיל רק בתנאי שבאמת שלחתי מישהו שהוא בר שליחות. הוא יכול, הוא בר אחי, לבוא להתמנות לשליח. כאן רואים שאני בא ואומר שזה לא מה שהפריע. לכל מה שהפריע זה רק זה שאני בא ואומר שהקטן הוא לא בר חיובה. אז העשייה של הקטן בהדלקה היא לא עשייה טובה. אבל לא לזה הייתי בא ואומר, הנה חינם, אולי באמת העשייה של הקטן מוציאה דרך חובה. כי אני בא ואומר, כי אין אולי דין שאף על, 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 אף אדם בבית לעשות מעשה הדלקה. שאם אתה בא ואומר, אז הוא מוציא אותם על די חובה, זה שהוא שליח שלהם. לכן צריך לחפש שמישהו יהיה בר שליחות. אלא אני בא ואומר, אלא צריך שמתוך הבית יודלק נר. רק מעשה הדלקה, כך רואים אני בא ואומר, דווקא מעשה הדלקה קדש, הוא מעשה הדלקה של בר חיובה. אבל כל שאני בא ואומר שהוא נעשה על ידי בר חיובה, זה מספיק. ולא צריך יותר מזה. זה באמת, זה בא אולי לידי ביטוי שהובא להלכה בשולחן ערוך, זה הובא בתור מחלוקת. שולחן ערוך בהתחלה אומר שלא מועיל על ידי קטן, ויש מי שאומר שכן מועיל על ידי קטן, ומבאר שם כמשנה ברורה שזה תלוי בשאלה האם טרד רבנן מוציא חד רבנן. כלומר קטן, סליחה, אמרתי את זה לא נכון, קטן שהגיע לחינוך,
קטן שהגיע לחינוך, שהוא כבר בר חיובה, אבל בר חיובה של תרי דרבנן, כלומר, עצם מצוות חנוכה היא דרבנן, והחינוך הוא מדרבנן. אז זו השאלה, האם אני בא ואומר, הוא מוציא גדול שהוא רק חד רבנן. אז אומר, אז הנה, רואים שאני בא ואומר, וזה למרות שגם כשקטן מגיע לחינוך, הוא עדיין מופקע משליחות. הוא לא בר שליחות. רואים שאני בא ואומר בעצם שכל מה שבאמת מפריע לי, זה רק הנקודה הזאת שהוא לא בר חיובה. כל שאני בא ואומר שיהיה בר חיובה, אפילו אם אני בא ואומר, אם אני לא יכול לראות אותו כעושה את זה בשליחותי, הוא מוציא אותי ידי חובה. כי לא הייתה לי חובה אף פעם לעשיית המעשה, אלא יש חובה על בית, להיות במציאות כזאת של בית, שמתוכו דולק נר חנוכה. באמת, לגבי קריאת מגילה, זה לא מועיל הדבר הזה. לגבי קריאת מגילה, הובא להלכה, שלא מועילה לשמוע קריאת מגילה מקטן. ושמה... שמה, אומר שמה, המשנה ברורה, בא ואומר, שמה אני בא ואומר שזה בלעד, שזה תרי דרבנן שלא מוציא את אחד רבנן, לכן אני בא ואומר, שאם הייתי בא ואומר שאולי בחנוכה זה מועיל, אז הנה חנוכה גם פה זה מועיל. אז זה יותר מין סתירה מסוימת, כי בקריאת מגילה, השולחן ערוך סותם את זה, בא ואומר, לא מועיל על ידי קטן, ונר חנוכה, הוא בא ואומר, מחלוקת אם זה מועיל או לא מועיל. הביא המשנה ברורה שם בשער הציון, שכך כתבו המגן אברהם והגרא, ששתי השאלות תלויות אחת בשנייה, בסדר, ופה סתם ופה לא סתם. הוא שמח על זה, תלמד מנר חנוכה. האמת, הביא שם בסוף בשער הציון שפוסקים אחרים, אליה רבה ועוד פוסקים, באו ואמרו שמת בדווקא, שכל מה שמועיל, מועיל אולי דווקא בנר חנוכה, ולא מועיל בקריאת מגילה, מהטעם שמענו. כי דיבר ואומר, כי בקריאת מגילה אתה בא ואומר, אולי גם צריך שיהיה בר שליחות בדבר וכו', כדי להוציא אותך, ולמעט אני בא ואומר שלולי דיני שליחות, אין בזה באמת הוצאה ידי חובה, ולא יועיל לך דבר. כאן, לגבי נר חנוכה, אני בא ואומר שזה דין מיוחד. העלייה הרבה משתמש בדברי שלטי גיבורים. שלטי גיבורים, הוא בא ואומר שיותר קל נר חנוכה, והראיה שמצאת שמועילה השתתפות בפריטי, שאם יש אחסנאי שהוא לא חלק מהבית, מכל מקום מועיל השתתפותו בפריטי כדי שיצא ידי חובה. עכשיו, מה כתוב פה בעצם בשיטי גיבורים, או בדברי אליה רבה שסומך עליו? כתוב אותה נקודה, אתה בא ואומר בעצם, אתה רואה שלא צריך עשייה שלך, אלא צריך את זה שאתה תוגדר כחלק מהבית. או בגלל שאתה באמת חלק מבני הבית, אתה גר פה, או שגם אם אתה אחסנאי, אתה משתתף בפריטי, ובזה הגדרת את השותפות שלך, בעשיותיו של הבית. אני בא ואומר, אבל לא צריך להגיע פה דווקא לדיני שליחות, וכן אני בא ואומר שגם קטן מוציא אותך. יוצא מכל זה שאני בא ואומר אתם שהמהות שבאמת של החיוב, שאני בא ואומר, זה לעולם תמיד באמת מהות של חיוב של הבית, שהבית צריך להדליק נר חנוכה. בהתבנות בעצם הפנימית יותר משמעות על דבר שבא ואומר, למה באמת חיוו את האדם, לא חיוו את הבית? החיוב של הבית בעצם בא ואומר, זה חיוב של החיים. כלומר, הבית זה המשמעות, כל המציאות שמקיפה את האדם, כל חייו של האדם, כל חוויית החיים הבסיסית שסובבת את האדם. וכל מציאותה צריכה בעצם להדליק נר חנוכה. ומה היא בעצם המשמעות של להדליק נר חנוכה? מהותה של ההדלקה היא בעצם, אנחנו רואים לפרסום מניסה. ויותר מפרסום מניסה, הדין שהזכרנו מקודם, יש ברכת על הניסים. רואים בדיני ברכת על הניסים שהיא חלק מהותי ממעשה ההדלקה. כי כמו שהזכרנו, יש דין מיוחד באמת של ברכת על הניסים שעומד בפני עצמו. כתוב בהלכה שמי שהדליק נרות ובטעות לא ברך, חלק מהראשונים, אומר, אז כשהוא רואה נרות אחרים, יחזור ויברך עליהם על הניסים. אבל אומר רבי עקיבא איגר בתשובה, שאם אדם לא נמצא בביתו ומדליקים עליו בביתו, ושם בביתו בכו את שתי הבחות, בכו גם על להדליק נר חנוכה, וגם מי שעשה ניסים. אז הוא יוצא בזה ידי חובה. ולמרות שהוא לא שמע את ברכת הניסים. אם הייתי בא ואומר שזה חובה לאדם בפני עצמו לבוא לברך את ברכת הניסים, בא ואומר, אז כל עוד לא ברכת בפעל, לא לפחות שמעת ממישהו ואז שומע כעונה, לא יתת ידי חובה. אם רואים שאני בא ואומר בעצם שלא, שמספיק שבעצם שהדליקו עליך נרות, וכחלק מההדלקה אמרו גם ברכה ראשונה וגם ברכה שנייה, רואים שאתה בא ואומר בעצם שזה לא תקנה שעומד בפני עצמם, אני בא ואומר בעצם זה חובת ההדלקה שתקלול את ברכת על הניסים.
ואם אני בא ואומר והיא כללה, יצאת בזה, הוציא אותך ידי חובה, זה ידי חובה לגמרי. כל הדין הראשון שהסכמנו, במקום שבו הדלקה שעבר התחייבת ולא עשית אותה כדר, יש צורה להשלים על נרות של אחרים. אבל לא שזה חיוב בפני עצמו. כלומר, רואים שאני בא ואומרתם שמהות ההדלקת נר חנוכה בעצם היא צריכה להיות בעצם בכללה להודות ולהלל על הניסים. וזה בעצם כל מהותם של ימי החנוכה. זה מה שאנחנו אומרים בגמרא, הגמרא בשבת, באומרת שלשנה אחרת קבעום ימים טובים בהלל והודעה. הם שומעים בסוף על הניסים. ואומר, ימי חנוכה אלו, להודות ולהלל. כל המהות של החנוכה הזאת היא בעצם לבוא ולהודות ולהלל. ובלהודות ולהלל, זה מה שמוצא להתפונן. וזה להודות ולהלל כאלה שאני בא ואומר, דרך התקודות של חנוכה, שיהיו כל חוויית החיים שלנו כזאת, שהיא כוללת את הלהודות ולהלל. שכולם מביאה למצב הזה של להודות ולהלל. מה המהות של הדבר הזה? קודם כל, בהסתכלות, כשאנחנו אומרים שקבעו את ימי חנוכה להודות ולהלל, על מה אנחנו מעללים? על מה אנחנו מודים והמעללים? כלומר, יש בעצם באמת נס. אבל צריך לשאול, באמת, למי נעשה הנס? כשאנחנו רואים בעל הניסים, אנחנו אומרים, מסרת וכו' וכו' זה, ולך עשית שם גדול וקדוש בעולמך. עולמך ישראל עשית תשועה גדולה ופורקן כיום הזה. כלומר, קודם כל בהתחלה, נעשה, כביכול, נעשה נס לקדוש ברוך הוא. וכתותה מזה גם אנחנו הולכים ונושאים. אבל עיקר הנס בעצם זה לעשות לך שם גדול וקדוש בעולמך. לעשות שם גדול וקדוש בעצם זה עיקר הגאולה, זה גאולתה של המגמה האלוקית שהולכת ומתגלה בעולם. שיתגלה שהמגמה הזאת זה מגמה שלעולם אינה חוזרת אחור. מגמה שממשיכה בצורה קבועה ושום דבר לא יכול לעצור אותה. וכתוצאה מזה, אז ישראל, שנמצאים בזהות גמורה עם המגמה האלוקית, שבגמתם של ישראל והמגמה האלוקית חדו, מלא, אז גם ישראל הולכים ונושאים, ולמך ישראל עשית פורקן ביום הזה. כל הנס הזה, קודם כל של המלחמה, שאנחנו מדברים כאן, בעל הניסים, בערב תת ריבם דדינה וכו', שזה, שהוא נס המלחמה, הוא באמת, אבל הוא קודם כל לא תשועתם של ישראל, הוא קודם כל באמת, עליך עשית שם גדול וקדוש בעולמך, שהולך ומתגלה בעולם שמו של הקדוש ברוך הוא. המגמה האלוקית שהולכת, זאת עיקר הישועה כבר, אבל עיקרה באמת מגמה כזאת שהיא חיה וקיימת באמת בתור עם, שחיה באמת בתור מציאות חיים, שחיים את המגמה, שחיים את השייכות לקדוש ברוך הוא, חיים חיים של עבודת השם, חיים חיים של תורה ומצוות. זה המציאות הזאת של גאולתה של המגמה. כי באמת, גם אפשר להסתכל הרי הפוך. כל הסיבה בעצם שישראל נלחמים, שבעצם צריך לבוא ולגאול את ישראל, צריך לעשות להם נס כזה, מיד זדים וטמאים ורשעים וכל מה שאנחנו רואים. הרי בעצם כל זה הוא בגלל שישראל קשורים למגמה האלוקית. כביכול, הקשר של ישראל לקדוש ברוך הוא בעצם מעמיד אותם בסכנה הזאת שבגלל צריך לגאול אותם. ובאמת, גם מזה הולכים ונגלים. חס וחלילה, באמת, לבוא ולחשוב את צורת החשיבה הזאת, שכאשר חיים את מציאות החיים הזאת של קשר חיים לקדוש ברוך הוא, וחיים קשר כזה של שייכות לחיי תורה ומצוות, אז, באמת, זה דבר שחלילה מסכן את החיים, יוצר בעיות בחיים שצריך לפתור אותם וכו'. גם את זה אנחנו הולכים וגואלים כאן, במציאות הזאת, שהולכת ומגלה. התביעה של יוון, שכתבו לכם על קרן השור שאין לכם חלק באלוקי ישראל, היא באמת תביעה שהמציאות עצמה כביכול מעמידה אותה. איך אפשר באמת לנהל חיים כשקשורים לקדוש ברוך הוא? בחיים יש באמת כל כך הרבה צרכים ורצונות ושאיפות ומאוויים כל כך אנושיים וכל כך באמת ארציים, שבאמת המציאות עצמה כל הזמן בא, וזה כל מיני צרכים, גם צרכים במישורים הפרטיים, גם במישורים הלאומיים שצריכים כלכליים וחברתיים וכל זה שזה. ולכאורה הקשר של החיים בפרט ובכלל אל הקדוש ברוך הוא כל כך עוצר את המימוש של כל הצרכים והרצונות האלה, כל כך בא ומונע מימוש של חלק גדול
מהרצונות האלה. זה אולי בעצם קודם כל התביעה הזאת של התרבות היוונית. לבוא לתבוע בעצם, להפסיק לעצור את החיים. להפסיק לעצור את המציאות שיש לה דינמיקה כל כך חזקה, שבעצם בא וטובת להמשיך להתנהל, להתקדם ולהתפתח, בלי לתת לקשר של החיים לבוא, לקשר לקדוש ברוך הוא, לבוא ולעצור את זה. בעומק של הדבר הזה בעצם שאלה, האם בכלל אפשר לעצור את הרצונות שלנו, את השאיפות שלנו, או לא, שבעצם צריך לתת להם לבוא ולזרום, לשטוף את החיים ולתת להם להוביל אותנו, כי כל כך הרבה ברכה הם יכולים להביא לעולם. אנחנו רוצים באמת בפיתוחו של העולם, בכל המישורים, הגשמיים והרוחניים, ואיך אפשר לתת למגבלה הזאת של עבודת השם, של השיעבוד, לרצון האחר, רצון שהוא מעבר לרצון שלנו, לבוא ולעצור אותנו מלרצות, לעצור אותנו מלממש את הרצונות שלנו ולצור את ההתקדמות והברכה הכל כך גדולה שיכולה להופיע במציאות כתוצאה מהרצונות האלה. זה המשמעות שיוון גוזרים על המילה. אומרים, יש כוח חיים כל כך אדיר, הכוח הזה באמת של הריבוי, של ושל ההנאה, כל מה שכלול בדבר הזה. ולבוא לחתום אותו בחותם ברית קודש, לבוא ולהגיד בעצם שלא נותנים לו להשתולל בצורה חופשית, לא נותנים באמת לכל המאוויים האלה כל כך בסיסים שקיימים במציאות לבוא ולפרוץ ולהופיע בחיים. באים וחוסמים אותם ועוצרים אותם. הם באים ואומרים, ויש פה פגיעה פיזית. זה אמירות שמנוות אותנו עד היום. ומנוות בדיוק מאותו מקום, שאיך אפשר לבוא ולעצור את כל הכוח הכל כך בסיסי הזה בחיים, ולהגיד לו שיש לו משהו מעליו שעוצר אותו, יש שייכות של החיים אליו שעוצרים אותם. כך הוא גם לגבי שבת ומועד, יש את כל הרצון לבוא לעשות מלאכה, ולתקן את העולם, ולקדם את העולם, ואתם עכשיו באים ועוצרים את הכל, בגלל שיש לכם את הציוויים שלכם, את הרצון הזה, כביכול עליון, שבא ועוצר אותנו. זה. באמת, בעומק הדבר, כל המושג הזה של טהרה, הוא בעצם מושג שכל כך זר לכל הלך הרוח היווני, לכל הרוח והתרבות היוונים. בגלל שהמושג של טהרה בעצם בא ואומר, יש משהו טמא. אתה בעצם בא ואומר, כן, יש רצונות ומאוויים ושאיפות כאלה, שאנחנו לא נותנים להם מקום. ועל זה בדיוק נסוב המאבק. אתה בעצם בא ואומר בעצם שיש באמת רצונות כאלה שהם כל כך בסיסיים בחיינו, שהם לא לגיטימיים. רצונות כאלה שבעצם אנחנו לא נותנים להם מקום, ואנחנו באים ומסמנים אותם כטמאים, ועם אלה באים ועוצרים אותם. המושג של הטהרה שנלחמים עמדו, הם לא מכירים בו. כי הם באים ואומרים כי אין, בעצם, זה העיקר, אין מושג של תומה, אין מושג כזה לבוא ולשלול איזשהו משהו מהרצונות והמביאים האנושיים. זה בעצם העיקרה של תביעת יוון, שהמדרש בא ואומר שהחשיכה את עינם של ישראל, מכך שאמרה להם, כתבו לכם על קרן השור, רש"י שם על המדרש, וכך המהר"ל בענר מצווה מעריך, שקרן השור, זה כדמות תבנית שור שעשו בעגל, שבאו שאומרים להם יוון לישראל, הרי מיד עם נתינת התורה, מיד חטאתם בעגל וגיליתם שאין לכם חלק באלוקי ישראל. מה האמירה בעצם שאומרים היוונים? אומרים היוונים בעצם, אתם רואים שאי אפשר לחיות ככה באמת. זה הכל כל כך תיאורטי, אבל באמת המציאות מתנגשת. גם אתם, ישראל, לא הצלחתם. מיד נחשבתם בדבר, בגלל שבאמת אי אפשר לחיות את המציאות הזאת, את התביעה הזאת לקדושה ולטהרה שאתם תובעים מהעולם, שאותם אתם מציבים בקבלת תורה, בהתחייבות באמת לחיי תורה ומצוות, היא תביעה שאי אפשר לחיות אותה. גם אתם לא יכולים לחיות אותה. אז תכירו בדבר, תכירו באמת, נקרא לזה בחולשה האנושית, תכירו בזה בעצם ברצונות. במכלול הרצונות כאילו שכל כך ממלאים ודוחפים את כל מציאות החיים, באמת שהם מעבר למה שהתורה דורשת מכם, שאי אפשר לחיות ככה, זה כל כך, אני אומר, כל
כך לא נורמלי לדרוש את הדרישות האלה מהחיים. ומאלה, בואו ונכיר בזה כולנו. בואו נכיר בזה שבאמת אין לנו חלק, שהחיים שלנו הם כל כך רחוקים מהתביעות האלה. הם כל כך דורשים באמת משהו אחר. ומאלה, כיוון שהם דורשים משהו אחר, אז אנחנו צריכים לבוא ולהתנער מהחלק הזה שיש לנו באלוקי ישראל. היוונים, המשנה מסכת מידות אומרת שיוונים פרצו 13 פרצות בסורג, ואחרי שניצחו חזרו וגדרום ותקנו כנגדם 13 השתחוויות. מביאים שם המפרשים גם תוספות יום טוב, גם הגאון, הרמ"א מפנו, שהיוונים פרצו את הפרצות בחיל, שהוא הסורג שמבדיל בין המקום שמותר עד לשם גויים נכנסים, לבין המקום שממנו והלאה גם ישראל נכנסים. היוונים בעצם בפרצה הזאת, מה שהם באו להרער, הם באו להרער על זה, אתם מתאמרים לבוא לומר, כן, יש לכם כישרון מיוחד של להיכנס אל הקודש. מה פשוט להיכנס לקודש? לחיות חיי קודש. לחיות חיים כאלה שמלאים בחוויית קודש. ומלאים במאוויים ורצונות קדושיים וטהורים. שבהם ההסתכלות היא לא כזאת כמו שבאמת היוון מנסים להציג אותה. הרי מה התשובה שלנו ליוון? מה התשובה שלנו שכל כך לא נורמלי? התשובה באמת מתבקשת מלאה שזאת הנורמליות הגדולה של החיים. וזאת הנורמליות שהולכת ומתגלה במקדש. שככל שבאמת שיותר מחזיקים בקודש, ככל שבעצם הקודש הוא תוכן שמחיה את החיים, שזו מציאות זה המקדש, שכשהמקדש עומד בתפארתו, אז החיים כולם, גם החיים במובן הכי טבעי וגשמי שלהם, הם הולכים ונחווים בעוצמה יותר גדולה. אם חזל באים ואומרים לנו שמשחרב המקדש ניטל טעם ביה, או ניטל טעם מהפירות, זאת אומרת שגם החוויות הבסיסיות של ביה ושל אכילה, הן נחוות בעוצמה הרבה יותר גדולה דווקא כשקיים מקדש. לא כשלא קיים מקדש. כלומר, החזל המצלמים, ניטל טעם ביה, ונשאר ביה די עוברי עבירה. יש כאלה שמסוגלים לחיות חיים חלולים לגמרי, נדרי כל תוכן, ועם זה לחיות את חוויות החיים בעוצמה מספיק גדולה. אבל באופן עקרוני, החיים כן מבקשים את התוכן שלהם, וכשהם מבקשים את התוכן שלהם, התוכן הזה הוא לא תוכן שחלילה עוצר אותם. ועוצר אותם מלבוא ולחוות את החיים בכל עצמתם, ועוצר את הרצונות בכל עצמתם, אלא להפך, דווקא אז כל התוכן של החיים נחווה בצורה יותר גדולה, בביאה, באכילה, ומלא ממקד ילמד לכל חייבות החיים. וזה בעצם עיקרם של התשובה שבאים בעמידים כנגד היוונים. ובאמת, צריך לומר מיד, זה כישרונה המיוחד של ישראל, לבוא לחיות חיי קודש כאלה, לבוא לחיות חיי טהרה כאלה. את זה, את הייחוד הזה של ישראל, היוונים לא מוכנים לקבל. זה שבעצם שיש אומה כזאת מיוחדת, שהיא באה וחיה חיים של קודש, שכל הנורמליות של החיים נחוות אצלה בצור כזאת שטובעת את חיי הקודש, טובעת את הרצון האלוקי, שלא שיש לה רצונות נמוכים ושפילים כאלה, רצונות שמלאים בתומה, וחסר חלילה צריך לבוא ולעצור אותם, צריך לבוא כל הזמן ולהרגיש שחונקים את החיים על ידי הרצון האלוקי. לאמת שעושים רצוננו כרצונו, שאנחנו מלאי רצון אלוקי. אנחנו מלאים באמת בנורמליות, בתביעות החיים שלנו, מלאים שייכות אל הקדוש ברוך הוא. זה הנקודה המיוחד, זה הכישרון המיוחד של חיי הקודש שמייחד את האומה. זה באמת זה כישרון, זה לא כישרון, כישרון שכלי, הוא כישרון נשמתי. זה נשמת ישראל המיוחדת שקיימת בו. וזה באמת המלא התארה המיוחדת שישראל מיוחדים בה. באמת לבוא לחיות חיים טהורים, חיים כאלה שמשוללים, שהחיים עצמם טובים, את השלילה של הצדדים הנמוכים והשפילים האלה שהיוונים כל כך מבקשים להעצים אותם. העיקרו של הנס שנעשה בפח שמן טהור, בעצם הוא בשמירה על המציאות הזאת של הטהרה, של האפשרות הזאת לחיות חיים מלאי טהרה, מלאי שלילת כל טומאה, מלאי באמת התרחקות מכל הצדדים הנמוכים, ובכל זאת לחיות אותם, לחיות אותם בכל עוצמתם, להעיר אותם.
האורה של המנורה שהולך הוא מאיר, באמת, לבטא את זה בעצם שהחיים כולם הולכים ומאירים. זה לא חיים חלילה חשוכים, חיים חנוקים. התארה מאירה את החיים. התארה מוסיפה אור בכל החיים, במקדש, ומשם אל החיים כולם. היא מוסיפה, כתוב, הרמח"ל בדרך השם, מביא שעיקר התנגדותם של היוונים הייתה באמת כלפי המנורה. ולא מסביר, רק אומר את זה בתור משפט, ממש שעיקר התנגדותם כלפי המנורה. אז קודם כל ברמה אחת, הדברים אולי שאני בא ואומר, המנורה מבטאת בזה שאתה לוקח את השמן הזה הטהור, אתה לוקח את התוכן הטהור ואיתו אתה מאיר. וזה מבטא את תיארת החיים כולם, שהחיים כולם, על כל תביעותיהם ושיפותיהם ורצונותיהם, הכל באמת שייך אל הרצון האלוקי. והרצון האלוקי אף פעם לא חונק את זה. אמרנו קודם, ישראל מנצחים במלחמה, ומשמעות הניצחון זה ניצחונה של המגמה האלוקית. לומר בעצם, זה לבטא את זה בעצם שזה אחד. אין כזה דבר, השאיפות, הרצונות הלאומיים, הכלכליים, מדיניים וכולי של ישראל, ויש גם מגמה לאומית. לא, הכל חד הוא. והכל מופיע אור השם. והכל מלא את אור השם. לכן ברור שאי אפשר גם לעמוד נגד מגמתם של ישראל, כשישראל חווים בעוצמה את המגמה האלוקית. יש מדרש חנוכה. המדרש אומר שכאשר מתתיהו מרים את נס המרד, אז הוא בא ואומר, בטוח אני בקדוש ברוך הוא שעושה לנו נס. המשמעות של הביטחון הזה של מתתיהו בנס, מה הדבר הזה שהוא סומך על הנס, כתוב, יש ביטחון, אפילו מקטרגים על מי שסומך אותו על הניסים. המשמעות של הביטחון הזה של מתתיהו על הנס, זה בגלל שבעצם ההבנה שלו שיש זהות מוחלטת. ההכרה שלו שיש זהות מוחלטת בין המגמה הזאת של ישראל לבין המגמה האלוקית. בוודאי הדבר שחס וחלילה שהמגמה האלוקית לא יכולה לחזור אחור, לא יכולה לחזור כנגד המלחמה הזאת עם יוון. כיוון שלא יכולה לחזור אחור ממילא גם, אז ודאי שהיא חייבת לנצח. אבל הרי באמת, זה אפילו יותר מכך. עיקר מהותו של הנס, רב בישראל ותחייתו, שלוש פסקאות של נס וטבע, מעריך בדבר. שעיקרו של הנס בעצם הוא לחשוף את התוכן של הטבע. לחשוף בעצם מה עומד מאחורי, מה שמחיה גם את הטבע. המהות בעצם של נס, זה לבוא לחשוף את זה בעצם שיש מגמה אלוקית שפועלת בעולם. בוודאי שבאופן עקרוני הקדוש ברוך הוא רוצה בעולם. מן רוצה בכל המסגרות אחים שבעולם. גם רוצה באמת גם בכל החוקיות. בכל חוקי הפיזיקה, הכימיה, וכולי, שזה, שקיימים בעולם. וברא את העולם, כי ביקש להופיע את המגמה האלוקית, גם דרך כל מסגרות האחים מצומצמות האלו. וכולם הם הופעה של המגמה האלוקית. אבל ודאי שבסוד דבר, שבגלל, זה גופה, שהם כולם הופעה של המגמה האלוקית, במקום שבו יהיה באיזשהו מובן, מקום שבאמת שהמגמה האלוקית צריכה להתקדם, והמסגרות האלה עומדות כנגדה, מאליהן הם ייפרצו. כי כל מה שהם בעצם מעמיד אותם, זה המגמה האלוקית. הנס בעצם, מה שהוא חושף, הוא חושף את, או מה שאמר רב, את מהותו של הטבע. שהטבע זה לא מסגרת חיים שעומדת בפני עצמה. וזה אמור גם לגבי מסגרות החיים שאנחנו מעמידים, כמו שאמר, מסגרות מדיניות וכו'. וגם מסגרות החיים הפרטיות שלנו, שכלומר, הרצונות, השאיפות, וכל מה שאנחנו הולכים ויוצרים בחיינו. גם זה, כל זה בעצם, הוא טבע. כל זה בעצם הוא טבע כזה שהוא ניסי. טבע שממלא את המגמה האלוקית, מלא את הרצון האלוקי. אנחנו לא תמיד יודעים להסביר את זה, זה לא תמיד ממלא אותנו בהכרות מבוררות. אבל אנחנו חיים את זה. זה מהות החיים הישראלים, שאנחנו חיים את המציאות הזאת. וזה מה שהטבע הולך וחושף בנו. זה עשית השם גדול בעולמך. לבוא לחשוף בעצם את זה שכל החיים שלנו מלאים את זה. אז אם נחזור בנקודה הזאת לזה שאמרנו שעיקר מצוות להודות וללל דרך הדלקת נרות של הבית, לבוא ולחשוף את זה, כן, שהמסגרת החיים הבסיסית הזאת של הבית כל כולה באה ומעלה, עוד מודה ומלאת לקדוש ברוך הוא, באה מלאה את האמירה הזאת שבעצם שחיינו מלאים את הופעת הרצון האלוקי. כי זה בדיוק מה שאנחנו מעמידים
כנגד אותה תביעה של יוון, לומר בעצם שאין לכם חלק באלוקי ישראל, אבל לומר לא, חיינו מלאים בשייכות לאלוקי ישראל, חיינו מלאים באמת בחלק שלנו באלוקי ישראל, אנחנו מלאים שייכות גמורה, זאת אומרת, כי לא נכונה ההפרדה הזאת שביקשו יוון להציב, שיש חלילה את הרצונות שלנו, ויש את הרצון האלוקי שבא ומדכא ועוצר אותו. המדרש שם אומר שיוון החשיכה את עינם של ישראל. עין, רב צדוק אומר בכמה מקומות, עין תמיד מבטאת את העמדת הרצונות והשאיפות. עין רעה ולב חומד. עין זה הדבר שמוביל את אחרי זה את הרצונות שהולכים ומתגבשים בלב, את חמידת הלב. זו הסיבה גם שסנהדרין נקראים עיני העדה. כלומר, אם נעלם עיני העדה, סנהדרין. כי הסנהדרין, שהם האליטה הרוחנית המוחלטת של העם, הם מעמידים את כל השאיפות הרוחניות של העם על רום הגובה שלהם. מה שיוון ביקשו לעשות אתם זה להחשיך את עינם של ישראל, להחשיך את השאיפות והרצונות שלנו. השאיפות והרצונות שלנו הם גבוהים, הם מוחלטים, והם כל כך אלוקיים שלנו, לא רק רצון אלוקי, שבא וכובש וחונק את הרצון שלנו. הרצונות שלנו, זה מהות הרצונות שלנו. ביקשו להחשיך לו, אבל לא, זה לא באמת שמעת שאתם רוצים, הנה, תראו את העגל, נכשלתם ולא זה. בסדר, אנחנו לא נבלים, אנחנו יודעים, יש כישלונות. לא תמיד אנחנו מצליחים לחוות בכל העוצמה את הרצון האלוקי. ולפעמים יש בנו באמת את המציאות הזאת שהרצונות הנמוכים באים ומושכים אותם ונכשלים. ויש מטבים של אין צדיק בארץ אשר יעשה טוב ולא יחטא. בסדר, אבל זה אף פעם לא בא ומסב אותנו אחור. זה לא בא וגורם לנו, חס וחלילה, את הטעות הזאת לבוא לחשוב שזה אומר שאנחנו מנותקים מהרצון האלוקי. שבאמת הרצונות שלנו הם חס וחלילה רצונות כאלה שמנוגדים לרצון האלוקי. בסדר, יש בנו גם את הצדדים האלה, ועדיין אנחנו שייכים שייכות גמורה לחיים האלוקיים, לחיים הנשמתיים. הם מציאות החיים שלנו, וזה הכוח שעיקרו, עיקר הכוח שמניע את כל חוויות החיים שלנו. וכן אנחנו תמיד חוזרים ושווים אליו. זה המציאות הזאת שהולכת ומתפררת לנו בחנוכה. אבל יש בזה באמת גם נקודה נוספת. ניצחו במלחמה. באים אל המקדש, ובמקדש שם מחפשים את הפח השמן ומוצאים פח שמן באמת שמספיק רק ליום אחד. ואז הולכים ומדליקים. מדליקים, כבר בין אם ניקח את התירוץ הזה של הבית יוסף שנביא ואומר שמדליקים את כל הפח ביום הראשון, ובלי להתחשב בשאלה, ומה יהיה ביום השני והשלישי והרביעי? בין אם ניקח את התירוץ הזה שבא ואומר ששמו בכל יום שמינית, אז אפילו יותר מזה, אפילו, ולא מתחשבים בשאלה, ומה יקרה כשתעבור שעה, ולא שמנו מספיק שמן גם לשעה הבאה. מה? יש פה בעצם בירור עוד יותר פנימי של עומק התארה של ישראל. וזה אולי באמת עוד הנס היותר גדול. שהולך ומתגלה בישראל. המצוות של טהרה בישראל של נקיים מכל החשבונות, מכל ההתחשבות במציאות. להפסיק לבוא ולדאוג וללחץ מהחסרונות של המציאות. לא לדעת בעצם שאנחנו, זה לא מה שאין לנו אחריות כמה שאנחנו יכולים לתקן את המציאות. אנחנו ודאי דואגים שיביאו כמה שיותר מהר שמן טהור ממקום שעושים אותו. אבל אם זה אנחנו יודעים בעצם שדר, עכשיו במציאות הזאת שיש לנו פח אחד, ואנחנו מצווים להדליק נרות. אז מה עושים? עומדים ומדליקים. עד כמה שאנחנו יכולים. בלי לתת חשבון עכשיו למציאות שבאה ותורשת, רגע, ומה יהיה עוד שעה? ומה יהיה עוד יום? אנחנו חיים בצורה כזאת בעצם שחיים בצורה מוחלטת את עשיית רצון השם. עד כמה שאנחנו יכולים. ואם בסופו של דבר, אחרי זה יהיו צרות, בסדר. אז לא על מן ישראל. הקדוש ברוך הוא יבוא ויושיע אותנו. הגמרא בברכות אומרת, וזה אולי הצד נוסף בדברים האלה של מתתיהו שהזכרתי מקודם, שמובטחני בקדוש ברוך הוא שעושה לנו נס. הגמרא בברכות, הרב תמיד היה מדגיש אותה, הגמרא בברכות אומרת, שראשונים, דמסרו נפשיו, התרחש לו ניסה. אנחנו שלא מסרנו נפשנו, לא התרחש לנו נס. מה המשמעות הזאת של מסירות נפש? טוב, יש במסירות נפש הרבה מדרגות, אבל עיקרה של מסירות הנפש היא בעצם, היא בדיוק הנקודה הזאת של הטהרה. לבוא בעצם להיות מלאים בדבר אחד.
בעשיית רצון השם. בלי להתחשב במציאות, בלי להתחשב בקשיים שהמציאות מערימה עליהם. להתחשב בעצם בשאלות הקשות, שאלות באמת קשות, שעד כמה אנחנו יכולים צריכים לתת להם את הדעת. אבל במקום שבו אין לנו את היכולת לבוא לתת את הדעת, אנחנו לא מרימים ידיים. אנחנו עושים ככל יכולתנו. ומילא הקדוש ברוך הוא, וזה הנקודה המהותית, הקדוש ברוך הוא מילא בא ומושיע אותנו. הנציב אומר על הפסוק, מלאכת כהנים וגוי קדוש, הנציב על התורה, בא ואומר שיש שני סוגי הנהגות לאומיים. יש מצב של ממלכה, ממלכת כהנים, מצב של ממלכה, שבה ישראל עובדים את השם לפי סדרי החיים הרגילים, ואז גם הממלכה מתנהלת לפי סדרי הממלכה הרגילים. ויש מצב כזה, עיתים כאלה, של גוי קדוש, שמוסרים את נפשם על קידוש השם, שבאים ומשתדלים לא רק לפי מזכורות אחרים רגילות, אלא יותר מזה, מוסרים את נפשם בכל כוחם. מצב הזה שמוסרים את נפשם בכל כוחם, אומר נציב מלא, אז גם ההנהגה שהקדוש ברוך הוא בא ומנהיג עם האומה, היא בדרך ניסית, היא בדרך שהיא למעלה מדרך הטבע. זה הדברים האלה שמתאים, שבתוכן הם גדולים שעושה לנו נס. זה גדול בעצם של מסצרות נפש, מיתות כזאת, של טהרה כזאת מוחלטת, שישראל באים ועומדים בעשייה מוחלטת של רצון השם, של התמלאות מוחלטת, בלי להיבהל בכלל מהשאלות והקשיים שהמציאות מציבה. אז במצב הזה באמת, אז גם כל ההתרחשות של ישראל היא התרחשות ניסית. וזה הביטחון הזה של מתתיהו. טוב, נגיד בסוגרים, נציב בעמק שאלה, אומר שמכל מקום, לא כל הרוצה ליטול את השם יבוא ויטול. זה תלוי בכל אחד לפי דרגה דילי. יש מצבים שבהם אתה בא ואומר, זה חוסר אחריות אמיתי, שאי אפשר לעשות את הדבר. בסדר. זה דברים שמסורים באמת לגדולי הדורות, כמו מתתיהו. לא ולהכריע באמת אם הדברים באמת יכולים להמר או לא יכולים להמר. אבל על כל פנים, אבל המהות היא אותה נקודה, כן, שבמקום שבו באמת מוסרים את נפשם, התרחשות ניסית, במקום כזה שבעצם ישראל מלאים ברצון הכי, מלאים במגמה האלוקית, אז מלא, אז המגמה האלוקית בפועל היא זאת שבעצם מדריכה את חיים, היא זאת שמופיעה בחייהם, מלא, אין שום אפשרות שאיזושהי מסגרת טבעית או של עמים אחרים וכולי תעמוד כנגדה. את הטהרה הזאת שהולכת ונחשפת במציאות, שהולכת ונחשפת באמת במציאות הזאת של נס המלחמה, והנס הזה של פח השמן, והטהרה הזאת שישראל קובעים בנפשם, אותה צריך בעצם לקבוע בחנוכה. זה בית, הרב בן היה בא ואומר שמה שכתוב שם בגמרא, שלשנה אחרת עמדו וקבעום להיות ימי הלל ושמחה, שמחה ועודה. אומר שלשנה אחרת באו והתבוננו בדבר, ראו, כן, יש צורך לבוא לקבוע את זה בנפש האומה. כי הרעל הזה, ההרס הזה שהתרבות יוון באה והפיצה בעולם, שהלך וחלחל גם לתוך רוחם של ישראל, הרעל הזה שהוא, זה הרב שרנו אומר, אבל רבי נתן לייבשיץ אומר שהחוכמה היוונית היא היסוד לכל הרוח של הצדוקיות ובייטיסיות. שלחה ופשטה אחרי זה בימי בית שני, ומשם יסוד זה למינות. ואם זה המינות, אז המינות הרי כל התרבות של המערב, ועד היום, כולה מושפעת מהלך הרוח הזה של המינות, שלך ונוצר אז. וכל כולה בעצם, דרגה אחרי דרגה, היא בעצם הולכת ונובעת מהערס הזה היווני. וזה מה שמעתי, זה עד היום אתה שומע בעצם, בווריאציות כאלה ואחרות, את הנקודה הזאת, שאיך אפשר להיות כל כך לא נורמליים? איך אפשר כל כך לבוא ולעצור את כל הרצונות והחיים הכל כך טבעיים ובסיסיים של החיים, על ידי רצון כל כך חיצוני לנו, שקופה אותנו וחונק את החיים. ואת הנקודה הזאת צריך על ידי החנוכה לבוא ולקבוע בנפשם של ישראל, שאף פעם חלילה אין רצון לוקי שעומד מחוץ לרצון שלנו. אנחנו כולנו מלאי טהרה, כולנו באמת מלאי רצון אלוקי. זאת האמת הנשמתית שלנו. זו האמיתות שאנחנו לא תמיד חיים אותה מספיק. וזה באמת הנקודה של יוון. המדרש שאנחנו מדברים עליו כל הזמן, בא ואומר, טוב ובוא וחושך על פני תהום. חושך
זה, אומר, זה כנגד ארבע גלויות, חושך זה גלות יוון, שהחשיכה את עינם של ישראל. זה הרי פלא. יוון היא לא גלות לכאורה. בבל, פרס, רומי, אדום, הם כולם גלויות. ישראל באמת גולים מארצם. ביוון לא גלינו מארצנו. הם לא באו והסיעו אותנו מארץ ישראל. למה יוון היא גם גלות? טוב, אז התשובה מתבקשת כמובן שהכוונה שישראל לא עומדים במעמדם, ישראל לא עומדים במקומם. יש גלות שפיזית נמצאים בארצם, אבל לא עומדים במקומם. באמת שזה מדויק במדרש מיני ובי, כי תוהו ובוהו תהום זה כולם מציאויות גשמיות, באמת שזה, בחלק נגדם גם זה גלויות גשמיות. חושך באמת היא מציאות רוחנית, ובאמת אתה לומד מזה שהגלות פה היא גלות רוחנית. שמהותה שאתה בא ואומר בעצם, כן, יש מצב כזה של ישראל לא עומדים במעמדם, ישראל לא עומדים במעמד הנפשי הזה שמותאם לגמרי למציאות הנשמתית שלהם. ובמצב הזה הולכים וחודרים הבלבולים האלה של הרוח היוונית, הולכים וחודרים לאומה ומארסים בה את ההריסות הרוחניות האלה שמדבר עליהן, היערות דבש. במצב הזה, אז זה אומרים חכמים, יש צורך לבוא לחזור ולקבוע, יש צורך לבוא ולהדגיש בישראל את הנקודה הזאת של התארה, את הנקודה הזאת בעצם שכל הדמיונות האלה, שכביכול באמת יש לנו מאוויים ורצונות שהולכים ונחנקים, זה כמו שאמרנו, זה דמיון מוחלט, זה פיקציה. הרצון הנשמתי שהוא מציאות קבועה וקיימת בקרבנו, מציאות האמיתית שאי אפשר להכחיש אותה, זה חוק חיינו, זאת מציאות שכל כולה רוצה ברצון השם, ולשם אנחנו שייכים. אני אמרתי עוד פעם, זה לא אומר חלילה אין כישלונות, אין זה, אבל אני הרבה פעמים מזכיר את זה, זה מה שרבי יעקב מספר באלול. יהיה וניסוד לכל אדם בעבודת השם שלו, שמספר באלול שפעם בא אליו תלמיד, ואמר לו שפה, שהרב לא יודע מי אני וכולי, שפה בישיבה אני לומד ומתפלל ואני יש שמיים וזה, אני מגיע הביתה, יש לי נפילות נוראיות וכולי, זה, הרב לא יודע מי אני באמת. הרב אמר לו דבר שכל כך נכון שכל אדם צריך לקחת אותו לעצמו, כי אין אדם שאין לו נפילות כאלה שלו. תקחו רק, אין אדם שלא תמיד מתפלל בכוונה, לפעמים הוא נופל והוא לא מתפלל את כל התפילה בכוונה. בסדר? תקחו את זה לשם. אז הוא בא ואמר לו, הכל טוב ויפה, יש לך טעות אחת. מי שאתה באמת זה מי שאתה כאן. וזה מה שאתה צריך להגיד לעצמך. וזה הבן יסוד לכל אדם בעבודת השם, שלא לתת לנפילות להגדיר את עצמנו. לא לתת לכישלונות חלילה לבוא להגיד, זה כן, אז זה מי שאנחנו. לא, זה לא מי שאנחנו. וגם אם חזר, יש. והנפילה של הגיל, זה קטסטרופה רוחנית נוראית, שהיא בעצם היסוד לכל הנפילות של ישראל מאז ועד היום. ועדיין היא נפילה שלא ניתן לה, זה מה שאומרים בעצם כנגד טענתם של יוון, לא ניתן לה, אנחנו מלאי טהרה, מלאי שייכות מוחלטת למציאות הזאת של הטהרה. באמת, זה עומקה של טהרה. עומקה של טהרה היא באמת יותר מקדושה. כי דרכי, באמת, הרי הקניית רוח הקודש של הרבי פנחס בן יאיר, שכל המסיעת ישרים בנוי עליה, התארה באמת הרי המדרגה הכמעט אחרונה, אבל הקדושה היא המדרגה האחרונה. נכון, נראה שהתארה היא לפני הקדושה, פחותה מהקדושה. אבל כשמסתכלים על השישה סדרי משנה, כלומר, מה שחזל דורשים היה אמונת איתך חוכמה חוסן ישועות חוכמה ודעת, אז קודשים זה החוכמה, וטהרה היא הדעת. טהרה דווקא קיימת אחרונה. המהר"ל בתפארת באמת עומד על הנקודה הזאת, שבאמת שהטהרה היא במובנים מסוימים עוד יותר אפילו מקודשים, היא יותר מהקדושה. כי הקדושה היא קרה בעצם לבוא לקחת מעשה מסוים, מציאות מסוימת, גוף מסוים, ולקדש אותו. נגיד, הוא מוקדש לשמיים. זה באת ואמרת על נקודה מסוימת. התורה הולכת במהלך הפוך בעצם. היא בעצם באה ואומרת, אני שולל את הטומאה, מלא, הכל טוב. הכל מלא טוב, הכל מלא רצון השם. הכל מלא בקדושה. לא צריך לבוא ולקחת נקודה מסוימת. זה בעצם עומקת שתרה, והיא חושפת בעצם את השייכות המוחלטת של כל מציאותנו, לא רק נקודות מסוימות, את כל מציאותנו אל רצון השם. זה עומקה של התארה שאנחנו הולכים
ונפגשים איתה כאן בימי החנוכה. לבוא להיפגש בעצם עם הנקודה הזאת של טהרה נשמתית מוחלטת, שכל חיינו שייכים אליה. והיא הולכת ומתבטאת באמת בהדלקת נרות חנוכה, באמירה הזאת של נרות חנוכה שלנו, בעצם שאנחנו מלאים באמיצות הזאת של עשיית רצון השם. עשיית רצון השם כזאת שבעצם כל כולה לא בכלל מתפעלת מהמציאות. זה מגיע בצורה אפילו קיצונית, בדברי יציב, אדמו"ר מצאנז, יש פשוט באורח חיים רפ"ג, הוא מסביר שם את הדין של כפתיים זקוק לה, הוא בא ואומר שעיקר הדין שאדם מדליק מבחוץ, ושם הרוחות נושבות. ובכל זאת באו ואמרו שידליק בחוץ, בלי פטנטים, אקווריומים וכולי, שזה, אתם יודעים שהרב פרנק מביא את זה במקרה כזה, שיש כאלה שפיקפקו באקווריום, שאולי אם אתה בא ואומר שבעצם זה לא יכול לעמוד לבד, אז גם אם הקווריום לא ילקי, אז אתה בעצם במעשה הדלקה ילכת במקום שלא יכול לדלוק וכולי. בסדר, דיון כבר ידוע בפוסקים. הוא בא ולא, צריך להדליק בחוץ, בלי הקווריום ובלי כלום. ואם אנחנו איתנים באמונתנו, איתנים באמת באמונה של הדלקת נר חנוכה, הנר ידלוק, וכל רוחות שבעולם לא יזיזו אותו. הוא אומר, זה עבודות השם של כל אחד בהדלקת נר חנוכה פרטית, עד היום, שזה לבוא להדליק בלי לעשות חשבונות, בלי להתחשב בחסרונות של המציאות. הוא אומר, בסדר, אבל ואם כפתה אין זקוק לה, כי אם כפתה, טוב, זה אומר קיצונית, אם כפתה, זה בעצם בא ואומר זה נקרא את הלשון בפנים, כי זה לא נעים לי להגיד, כי זה כולנו. ולכן זה איש שנורו נכבה, סימן בדבר שאמונתו רופפת בידו. ואם כן, אין לו שייכות כל כך בשמחת הנס, אז לא זקוק לה. זה חריף מאוד. כאילו אומרים לו, טוב, נו, בסדר, אתה אומר לה, לא שייך במצווה, יאללה, אל תדליק, לא צריך. טוב, לא צריך, באמת, אבל זה, גם אם אנחנו לא לוקחים את זה עד לשם, אבל זה מבטא באמת את, עד איפה באמת מגיע באמת הפעולתם של הנרות אלינו. בנרות של כל אחד ואחד, לבוא לחיות את המציאות הזאת, באמת, של הדלקה, העמדת האור הזה של החשמונים, העמדת האור הזה של הטהרה, שכל החיים שלנו שייכים אליו. והאור הזה, כמו שאמרנו, זה אור של הלל והודעה. זאת אומרת בעצם שכל מהות החנוכה היא להיות מלאים בהלל והודעה. הבח כבר בעצם עומד על הנקודה הזאת. הבח בתף רשעין בא ואומר שבפורים הרי גזרו על הגופות, ולכן עיקר המצווה היא גם בסעודת הפורים שבא לבוא ולתקן את הגופות, ובחנוכה שהתרשלנו בעבודה, כנגד זה הייתה גזרה על העבודה, גזרה על הרוח, אז לכן, אז גם עיקרה של התיקון, עיקרה של המצווה, של מצוות היום, היא לא בגופות, לא בסעודות, אלא עיקרה בהלל והודעה בהדלקת הנרות. אז הוא אומר בעצם הבא, כן, עיקר בעצם העמידה שלנו, שאנחנו מעמידים בחנוכה, כנגד היווניות הזאת, היא להיות בהלל והודעה. להיות בהלל והודעה בעצם זה לחיות חיים של סיפור תהילת השם. זה בעצם, היסוד בעצם של הרב, הרב את כל ישראל ותחייתו, שכל ישראל ותחייתו הרי עומד כנגד אמינות, עוסק בעמדת העמדה הרוחנית תרבותית של ישראל כנגד הרוח הזאת של האמינות. הפסקה הראשונה שערך שם הרב ציודה, באמת מתחילה בזה שישראל מספרים תהילת השם. עם זו יצרתי לי תהילתי יספרו. עם זו יצרתי לי תהילתי יספרו, זה לא רק במובן זה, כמו שאומר רש"י, שהכוונה זאת מהות יצירתם של ישראל, נוצרו כדי שיספרו תהילת השם, אלא יותר מכך אומר גם הרד"ק, בא ואומר, מציאותם של ישראל, בעצם היא עצמה מספרת את תהילת השם. לא, כלומר, באור כל עומר החיים של ישראל, הוא מספר את תהילת השם. כל חוויית החיים של ישראל, כל מציאות החיים של ישראל, מספרת תהילת השם. ואיך היא מספרת תהילת השם? ביכולת הזאת לבוא לחיות חיים כאלה שמלאים שייכות לקדוש ברוך הוא. לבוא לחשוף בעולם באמת איך העולם כולו שייך לאלוקות. לא חלילה מצב הזה של עולם שעומד בפני עצמו על מסגרותיו, על רצונותיו, על שאיפותיו, והוא מנותק מהקדוש ברוך הוא. זה מציאות בריאתם של ישראל. וזה לבוא לספר תהילת השם, לבוא לספר את כל הגודל האלוקי הזה שכל כולו שייך אל מציאות של העולם. הרב בסידור מרחיב
את הדבר הזה, שבנוהג שבעולם, ככל שדבר הוא יותר פנימי, מלא, אז הגילוי שלו בעולם הוא יותר חלש, כי אין בכוחו של העולם הזה, המוגבל המתומצם, לבוא ולחשוף את כל הגודל האלוקי, כן? דוגמה רוחנית לדבר, תיקחו, כן? אז תורת הסוד, שהיא לא בחינם סוד, כלומר, היא לא בגלל שהיא אותה כל כך גבוהה, כל כך נישאה, כל כך פנימית, מלא, אז חשיפתיו, גילויו בעולם, האמת, אז הוא קטן יותר, כי העולם לא יכול להכיל את כל הגודל הנשגב הזה שלה. אבל או מה שמרה, ולמרות זאת, בישראל יש פלא מיוחד, שישראל באמת עומדים ברום השמי שמיים הגבוה ביותר, ועם כל זה הם באים ומספרים את תהילת השם. בכל עומר חיים, בכל המוני פרטי החיים, כל הופעות החיים, הם הולכים וחושפים את הגודל האלוקי. זה ייחודם של ישראל, זה המציאות הנשמתית המיוחדת הזאת, זה העם זו יצרתי את לספרו. הכישרון הנשמתי המיוחד שנוצר פה בישראל. לבוא ולחשוף את כל גודל החיים הזה בשייכות גמורה לחיי עולם הזה, לחשוף אותו בזה. איך עושים את כל זה? זה חיי תורה ומצוות. זה המלחמה הגדולה בעצם של יוון. שאי אפשר לחיות חיי טוב, וזה האמירה שלנו. אפשר לחיות חיי טוב וזאת, אפשר להעמיד את כל השאיפות הגופניות, הנפשיות, שיוונים מדברים עליהם, הם קיימות בנו, כמו שציינו, איזה, יש טעם ביה, יש טעם אכילה, הכל קיים. וכל כולם בעצם עדיין נחוות בעוצמה מאוד גדולה עם חוויית חיי קודש, עם חוויה כזאת של חיי טהרה, חוויית חיים כזאת בעצם שכולה עוד הולכת ומתחיה יותר ויותר בחיי הקודש. אז כל זה באמת גם נעשה על ידי מצוות, שכל מהותם של מצוות, הרב אומר פה בברכת המצוות של חנוכה, שאשר קידשנו מצוותיו, שהמצוות זה לא רק איזשהו מעשה שאתה עושה ואתה בא ואומר, והמעשה הזה הוא מעשה שפה אתה עושה את רצון השם, אלא המעשה הזה רק חושף את כל מציאות החיים שלנו, קידשנו במצוותיו, כלומר, כפשוטו, קידשנו על ידי מצוותיו. המצוות, החיבור שלנו, מה זה מצווה? זה רצון השם, והעיסוק שלנו ברצון השם, הוא חושף את זה שכל חיינו, כל מציאותנו בעצם היא מציאות קדושה, מציאות כזאת שמלאה ברצון השם. וגם בחולין שלנו, את הכל אנחנו הולכים ומקדשים. זה המצב הזה שבסוף אנחנו מגיעים אליו, המצב הזה של טהרה. המצב הזה רק אנחנו הולכים ומגיעים אליו, על ידי זה אנחנו עוסקי תורתך. התז הרי אומר, התז מדבר על השוני בין הברכה לחכמי אומות העולם לבין חכמי ישראל, שבחכמי אומות העולם אומרים אשר חלק, אשר נתן מחוכמתו לבשר ודם, ובחכמי ישראל אשר חלק מחוכמתו ליראיו. אז זה שזה בשר ודם וזה ייראיו זה מובן, אבל אומר, אבל למה השוני הזה שבא אומר שכאן זה נתן חוכמתו וכאן זה חלק מחוכמתו? אומר התז, כי יש הבדל שבא ואומר שבמתנה, משמעותו שבא ואומר, אתה לא יוצר יחס בין הנותן לבין המקבל המתנה, אתה נותן לו ומסתלק ממנו. אומר, כמו שלבני הפילגשים נתן אברהם מתנות, נותן להם, מסלק אותם. זה, אין להם שום שייכות יותר לשמו של אברהם, לבשורה של אברהם לעולם. להפך, מסלק אותם מפה. חלק, הוא בא ואומר, זה משמעו, כי פשוטו, חלק מחוכמתו, כי חלק מהחולק נמצא אצל מקבל. תורה, הוא בא ואומר, זה לא חוכמה, זה לא דבר שמת חיצוני, אתה בא ואומר, אלא זה דבר שעל ידו, בעצם אנחנו נהיים חלק. העיסוק שלנו בתורה, העיסוק שלנו בדבר השם, הוא ממלא אותנו בעצם בדבר השם, ממלא אותנו ברצון האלוקי. וחיינו הולכים ונהיים יותר ויותר מלאים בתורה. זה המשמעות של הרוצה להחכים ידרים, שיכוון פניו כנגד המנורה. לבוא ולחשוף בעצם איך חוכמת התורה היא לא איזה אינטלקט חיצוני בלבד חלילה. למציאות הזאת שבעצם שכולה בעצם קשר חיים אל הקודש הפנימי ביותר, ולמציאות הזאת של הופעת חיי הטהרה בישראל, שמופיעה על ידי אורה של המנורה. וזה משמעות עיסוקנו בתורה. לכן באמת, אני חושב שדיברתי את זה בשנה שעברה, בעריכות, הנקודה הזאת שאנחנו אומרים בעל הניסים, מסרת זדים ביד עוסקי תורתך, שהבית יוסף כבר עומד על הנקודה הזאת שזה לכאורה, יש פה חוסר סימטריה, כל הניסים בעצם יש בו סימטריה של הפכים,
אתה בא ואומר, גיבורים חלשים, רבים, מעטים, טמאים, טהורים, רשעים, צדיקים, זה דין ביאזוס קצת אומר, הוא אומר, וחלב, ומי ש, כל מי שלא עוסק בתורה הוא זד, מה המשמעות של הזדון? המשמעות של הזדות הזאת כאן, זה כמו זדון לעומת שגגה. כלומר, מלאים רצונות. מלאים רצונות כאלה, ורק לא מלאים ברצון העיקרי, ברצון השם. נותנים מקום בעצם לכל, כמו שאמרנו, זה עיקר בעצם הנקודה של הוויכוח בין יוון לבין ישראל. בשאלה הזאת בעצם, האם יש את הרצונות שלנו ואנחנו מבקשים רק לבוא ולהופיע אותם, ואלה באים ואומרים וכל דבר אחר עוצר אותו או לא. העיסוק בתורה בעצם זה לבוא ולהתמלא ברצון השם, לבוא להתמלא בדבר השם. כשאנחנו עוסקים בתורה, אנחנו לא חלילה מחפשים פתרון לבעיות שלנו, ומחפשים שהתורה תפתור לנו בעיות, או תפתור בעיות שלנו, תפתור בעיות בעולם וכו' שזה. אנחנו מתמלאים בדבר השם, מתמלאים אלה במגמה האלוקית שהולכת ומופיעה בעולם, מתמלאים ברצון האלוקי הולך ומופיע בעולם. אנחנו, כן, בזה אנחנו הפך מזדות. הרצון הזה עוד מטביע, אני חוזר כל הזמן, חוזר ומטביע המון המון שאיפות ורצונות בכל פרטי החיים, ובצורה עוד אפילו יותר עוצמתית, כי הקדוש ברוך הוא רוצה בעולמו ורוצה בכל הדברים, אבל הכל באמת מתוך נביאה שהולכת ונובעת מרצון השם. מסיבה הזאת גם התיקון שצריך להופיע בחנוכה, כחלק מזה הוא גם באמת בריבוי התורה. השאלה, אני חושב שאני מציין אותו כל שנה, תלו את זה, בדרך כלל גם תולים את זה בכניסה לבית מדרש, תלו את זה השנה? לא. לא? טוב, חבל. אז אני אקרא בפנים. תוכחת מוסר לחנוכה. יחשוב שעיקרון נתקן להלל ולהודות לשם יתברך, על כי היוונים חשבו לבטל תורה ומצוות. אם כן, הימים הקדושים האלה רואים ביותר להתמדת תורה מבשאר ימים. כי תלמוד תורה כנגד כולם, ובאבותינו הרבים רוב העולם נוהגים בהם ביטול תורה, והולכים אחר ההבל. ומשרבותינו הקודמנים פסקו ישיבה בימים ההם, זה בשביל הנערים שיחזרו ויחזרו על תלמודם מה שלמדו. הנה, מה שאמרת, אהבה אמינה, אורון. שיש שגור בפיהם. על כן השומע ישמע ויתורר בימים ההם ביתר סט בתורה ובמצוות.